כל החקיקה הגזענית, והכנסת הזו יודעת את החוקים הגזעניים שיצאו מבית מדרשו של חבר הכנסת השר ליברמן. לא כל מה שיוצא מליברמן הוא לא בסדר. זה נכון, לא כל מה שיוצא, אבל העיקר כל החקיקה הגזענית הייתה מבית מדרשו. אז איך אני יכול עכשיו לבוא ולהגיד שהוא באמת רוצה? אבל למה לקרוא לזה חקיקה גזענית ולא לקרוא לזה חקיקה שוויונית? כי זה גם חרדים שעד עכשיו לא עשו שום דבר. אז תראי, כשמדברים על שוויון הנטל, אז הם, מה הם אומרים? הם אומרים, החרדים יבואו ויתחילו לשרת בצבא. אבל הערבים לא ישרתו בצבא, הם ילכו... אתה מוכן ללכת לצבא? כן, למה שלא ייקחו את כל הערבים גם לצבא? הרי מי אמר שהערבים צריכים ללכת בצבא? בתחילת המדינה אמרו שכולם מתגייסים. אבל הערבים אנחנו מחזיקים תחת ממשל צבאי, וממשלת ישראל סרבה לעשות את זה. וזה לא בגלל שאנחנו לא רצינו, זה בגלל שהממשלה עדיין מסתכלת על הערבים כגייס חמישי, והיא לא יכולה לבטוח באזרחים הערבים, כי אזרחים שווי זכויות. דוקטור אגבריה, האם אתה יכול לפחות להודות, ככה בין שנינו, בני ובנק, שאולי תרמתם לכך שלא כל כך מאמינים לכם, ואולי לא כל כך רוצים שתתגייסו לצבא? זה לא נכון. אני אתן לך דוגמה. מי מתגייס? היום מתגייסים גם הדרוזים. הדרוזים מתגייסים ובחובה. ויש חלק מסוים גם שמתנדבים בדואים. האם הם באמת שווי זכויות? תיכנסי לכפרים הדרוזים. האם הם באמת שווי זכויות כמו היישובים היהודיים? לא.